היי וזה, מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי, אני לי, למי שלא מכירה אותי, והיום אני עושה לכם עדכון ראשון אחרי כמעט חודש שלם ללא קניות. היום ה-26 בינואר, אז ממש כמעט עברתי את כל החודש, עד שאתם תראו את זה כבר יהיה פברואר, ורציתי להתקן אתכם מה כן קניתי, איזה מוצרים סיימתי, כי יש מעט, וחשבתי שאני אאגד את הכל ככה בסרטון אחד, למי שמעניין אותה לראות. אני לא אעשה כל חודש כמה סרטונים בנושא, אז מי שעוקבת איתי אחרי השנה ללא קניות, מי שגם עושה אולי, אז הנה כל מה שקרה החודש. אז אני אחלק את הסרטון הזה לכמה חלקים. קודם כל, מה רציתי לקנות ולא קניתי, כי אני כן מנסה לעשות רשימה. כל פעם שצץ משהו, אז אני מין כזה כותבת לעצמי, וואו, פאק, הייתי קונה את זה עכשיו, אני רוצה את זה. אז אשכרה כתבתי, ובואו נראה כמה כסף לא הוצאתי. החלק השני הולך להיות מוצרים שכן קניתי, או דברים חדשים שהגיעו אליי, וכמה כסף כן הייתי צריכה להוציא, אפילו שאני בשנה ללא קניות. ובסוף אני אעשה איזשהו סיכום על קצת החוויה שלי, מה אני חושבת, מה למדתי עד כה. אז זה אולי יהיה סרטון עם הרבה דיבורים, כרגיל, כמו שאר הסרטונים שלי, ואולי זה יהיה קצת ארוך, אבל אם אין אתכן לשמוע על הכל, אז זה ככה פחות או יותר מה שהולך להיות בסרטון הזה. לא יודעת, אני עוד לא צילמתי אותו, אז אולי בסוף אני אצלם מחדש את ההקדמה הזאת, ואני אגיד לכן בדיוק מה קורה, אבל זה התכנון בכל אופן. אז החלק שמעניין את כולן, מה אני רוצה לקנות, אבל לא יכולה. אז עשיתי לי פה רשימה, וקראתי לה קניות מפתות ינואר. ראיתי בינואר כל מיני סרטונים של המועדפים של שנת 2018, מה אנשים הכי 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 אהבו ב-2018, וראיתי פיגמנטים של סטארגייזר, שזה מין פיגמנטים דו-כרומיים, ויש להם פיגמנטים ניאון, וזה כאילו וואו, אומייגאד. עכשיו, אתן מנויות שלי, האם אי פעם השתמשתי בפיגמנט? לא. אבל האם אני רוצה לקנות פיגמנטים במטרה להשתמש בהם? כן, אני רוצה. למה? כי אני אוהבת להתחדש, ואני רוצה דברים חדשים, ואני רוצה לנסות, אבל כמובן שאני לא אקנה אותם, אז הפיגמנטים האלה זה 100 שקלים לפחות, כאילו לא בדקתי, לא בניתי סל, ובדקתי כמה יצא לי כל הפיגמנטים ומשלח, אבל חשבתי לעצמי שלי היא של בדרך כלל, הייתה לוקחת איזה 5 כזה לנסות, הם לא מאוד יקרים, כל אחד עולה איזה 20 שקלים, אז משהו כמו 5, לא יודעת מה זה, יצא איזה 100 שקל, משלח פלוס מינוס, משהו כמו 100 שקל שלא הוצאתי. חוץ מזה, קולורפופ הוציאו שפתונים חדשים. נראה לי שאני אזוז ואז אני אוכל לשים פה דברים. הנה הפיגמנטים של סטארגייזר, הנה הם פה. אז קולורפופ הוציאו שפתונים חדשים. מה, לצלם שוב את הקטע של הפיגמנטים? לא, זה מאחוריי, עשיתי את זה כבר. קולורפופ הוציאו שפתונים חדשים. ולמי שלא יודע, את הפורמולה הכי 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 אהובה עליי בעולם הזה, בעולם כולו, לא רק של קולורפופ, אבל בעולם כולו, זה הבלוטד ליפ של קולורפופ, שזה שפתון מוצק, והוא מין, אפשר לבנות אותו כזה, והוא מת, והוא נראה כאילו הכי טבעי בעולם, אבל יש צבעים נורא נורא יפים. יש לי 3, אני מאוהבת בשלושתם, והם לא מייצרים אותם יותר, הם הפסיקו למכור אותם, ואני חושבת שהם הפסיקו למכור אותם כי הם יצאו בפורמולה חדשה, שנראה לי מאוד מאוד דומה לזה, אבל עם צבעים ממש ממש יפים ומעניינים. כאילו הם לא הוציאו את אותם צבעים שוב, אז אני לא זוכרת איך קוראים לזה. כתבתי לי ברשימה כזה, שפתונים חדשים, קולור פופ. לפי החישוב שלי, הייתי משלמת על זה לפחות איזה 200 שקל, כי אני רוצה להגיע למשלוח חינם. אז כנראה שהייתי מאגדת כמה דברים, אז מאז ההשקה הזאת, בגלל שקולורפופ הם קולורפופ ומפליצים השקות כמו, לא יודעת מה, כמו ארנבים, לא יודעת, ארנבים לא מפליצים, אבל הם ממליטים, לא משנה. אז הם מייצרים השקות הרבה השקות, זה מה שאני מנסה להגיד, ומאז הם יצאו עם פלטה סגולה, כמו האוללה שלי, שהיא על תארת עברות, שאני מאוד אוהבת אותה, אז הם יצאו עם אחת סגולה מהממת, שאני הייתי חוטפת אותה בשנייה אחת, ואם לא הייתי קונה את השפתונים כי לא הייתי מגיעה למשלוח חינם, ברגע שהפלטה הזאת יצאה הייתי ישר מגיעה למשלוח חינם. ולא רק זה, הם יצאו עם מסקרות צבעוניות, שזה כאילו החלום שלי בעולם הזה, כאילו תראו מה הולך לי על הפרצוף כרגע. אני צריכה את כולן, את כל המסקרות הצבעוניות שיש לקולורפופ ולשאר החברות. אז כשקולורפופ יצאו עם מסקרות ועוד מסקרות צבעוניות, אני פשוט הייתי בוודאות מוציאה עכשיו $50 על שפתונים, הפלטה הסגולה הזאת ומסקרות, כאילו כלום, כאילו ביוש. אז לפחות, לא יודעת כמה זה $50, 170 ומשהו, אבל כנראה שהייתי עובר את ה-50, כאילו אי אפשר להגיע בדיוק ל-50, כ-200 שקלים על קולורפופ, בוודאות היה יורד לי, הגענו כבר ל-300 שקל. חוץ מזה,
היה משלוח חינם בקלט, בקלט ביוטי, שבדרך כלל צריך להגיע ל-40 פאונד כדי לקבל משלוח חינם, ואני בוודאות הייתי פשוט פותחת את האתר, משוטטת, ומוצאת כמה דברים לקנות. עכשיו יש כמה דברים שהם ברדאר שלי כבר זמן מה, וכל פעם שהוצאתי הזמנה לא קניתי אותם. יש מוצרים של סול דה ג'נרו, יש להם את המיסט, ריח כזה, שכאילו הריח של המוצרים שלהם כל כך כל כך טוב בעיניי, ויש להם פשוט מין שמן גוף כזה בריח הזה. לא יודעת אם זה שמן גוף, זה אפילו נראה לי אולי בוסם, אז זה משהו שעולה איזה 15 פאונד, משהו כזה, שכאילו עד עכשיו לא קניתי, אבל אולי הייתי קונה רק אותו כדי להתחדש, כי גם היה לי יום הולדת, ובוודאות הייתי מוצאה משם הזמנה של איזה 100 שקל, בוודאות. אז אלה כל הדברים, אני אחזור לפה. אז אלה כל הדברים שהייתי מוציאה החודש, מבחינת טיפור וטיפוח שאני יכולה לחשוב עליהם, כי לא נגמר לי עוד שום דבר, וזה אולי די צנוע, אבל תכלס זה 400 שקל. 400 שקל ככה סתם על כלום, על דברים שאני לא צריכה. ואני כן הוצאתי כסף החודש על דברים שכן הייתי צריכה. אז זה היה בנוסף למה שכבר הוצאתי. 400 שקל. כאילו 400 שקל בשנה זה 8... רגע. בשנה זה 4,800 שקל. כל הכבוד, חישוב מאוד מהיר. 4,800 שקל, נכון? אני לא טועה. כן. כל חודש 400 שקל זה 4,800 שקל. וואו, כל הכבוד לי. זה טיסה לחול, זה שני טלפונים חדשים, זה דלק, זה מיליון ואחד דברים שכאילו אני גם ככה צריכה לשלם. אז אני מאוד שמחה שלא קניתי את הדברים האלה. אני לא כזה שמחה שאין לי אותם, אבל כאילו בוא נגיד שאני לא צריכה את הדברים האלה, והם יחכו ל-2019 אם בכלל. לא, עכשיו 2019, הם יחכו ל-2020 אם בכלל. תודה טלפון, אבל אתה ממשיך איתי לסקשן הבא. של הסרטון הזה, שזה מה כן קניתי. אז קניתי טלפון חדש. אוקיי, הטלפון הישן שלי פשוט התפגר, היה בלתי אפשרי להשתמש בו. נראה לי שכבר פרסמתי את הסרטון של מוצרים מועדפים של 2017, מה אני חושבת עליהם אחרי 2018, משהו כזה, לא. ציינתי שם שהמסך של הטלפון שלי שבור בטירוף. עכשיו, לתקן מסך זה 400 שקל, אבל הטלפון התחילו להיות לו בעיות בטעינה, התחילו להיות לו בעיות בשלל נושאים, ופשוט הבנתי שאם עכשיו אני אוציא 400 שקל על המסך, אז כנראה שעוד כמה חודשים אני בכל זאת אצטרך כבר לקנות טלפון חדש, ולא היה לי שווה להוציא את ה-400 שקל האלה. אז קניתי טלפון חדש, וזה היה בעזרתם הנדיבה של בני משפחתי שנתנו לי כסף בשביל זה ליום הולדת, היה לי יום הולדת החודש, היוש. אז קיבלתי קצת כסף ליום הולדת, וקניתי טלפון חדש, זה ה-OnePlus 6, הוא נורא יפה, הוא מגיע כבר עם קייס ומגן מסך, אז זה דברים שלא הייתי צריכה לקנות לו למשל. אז זה משהו שקניתי, אני לא הולכת להגיד לכם כזה את כל הכסף שהוצאתי על כל החשבונות וכל המסעדות וכל ה... כאילו זה לא זה, אלא יותר על דברים התחדשויות כזה. סבבה? אז זה קניתי טלפון חדש. חוץ מזה, קניתי קנייה ש... אני קצת לא הייתי בטוחה לגביה, וגם עכשיו כאילו אני קצת אדבר עליה בכל רם, ואולי אני אגיע לתובנות, כי טכנית היה לי קצת קשה לשים את האצבע על האם מותר לי במסגרת החוקים שהצבתי לעצמי, האם מותר לי לקנות את זה או לא. אז זה הדבר הזה פה, זה נקרא Ultimate Ski Spa, Skin Spa, סליחה, של Vanity Planet, זו מברשת פנים, אני אפתח את זה ואראה לכם, כי ברור לכם שאני משתמשת בזה כבר, ושמרתי את הקופסה רק בשביל הסרטון הזה, אז עכשיו ביי ביי קופסה. זה נראה ככה, אלה היו השיקולים שלי, אוקיי? ואז אולי ננסה להבין ביחד מה היה התהליך פה. קודם כל, איך הגעתי למוצר הספציפי הזה? אני כבר המון המון זמן רוצה קלרסוניק, לא רוצה קלרסוניק, רוצה, לא רוצה, רוצה, לא רוצה. קלרסוניק זה סופר יקר, זה איזה 100 ומשהו דולר, כאילו, זה עולה לי עכשיו איזה 600 שקל לפחות. ואין לי 600 שקל להוציא על מברשת פנים. אז יש כזה כל מיני מברשות פנים, לא יודעת מה, בסופר פארם, באלי אקספרס, בכל מיני מקומות, וכזה מין, כל הזמן לא הייתי בטוחה. עוד בסוף שנה שעברה אני ידעתי שאני רוצה לקנות מברשת פנים, אבל לא קניתי בסוף השנה. ואז הגעתי לשנה ללא קניות בלי מברשת פנים. והסיבה שכן הלכתי על זה היא שיש לי רוטציה במסכות פנים שאני עושה, ואחת מהן זו מסכת קפה של לש, שיש לה גרגרי קפה שאני שמה אותה,
יושבת באמבטיה כמו בוס, וכאילו הקפאין עושה איזשהו קסם מדהים לאור שלי, ואז בעשרה שלה אני כאילו מין משפשפת, וכל הגרגרי קפה עושים לי גם פילינג לאור, והמסכה הזאת זה לא מסכה מטהרת, זה מסכה שאמורה כזה לתת גלו לאור, להמריץ אותו, להמריץ את זרימת הדם, תמיד עוד קפאין, כאילו זה מסכה מאוד לא אגרסיבית, אבל בזכות הפילינג הזה, תמיד שאני מסיימת עם המסכה הזאת, האור שלי לא רק שהוא נראה גלוי כאילו מהקפאין, הוא גם חלק וכאילו כל הנקבוביות התקפצו, והבנתי פתאום כמה חסר לי פילינג פיזי בשגרת הטיפוח שלי. כי בעבר הייתי עושה, ואז עברתי לפילינג כימי, חומצה גליקולית באחוז כלשהו שמייצר התחדשות של האור, התחדשות מוגברת, וזה כן מחליק את האור במידה מסוימת, אבל אני פשוט במהלך השנה שהפסקתי לחלוטין לעשות פילינג פיזי, כלומר לקרצף את הפרצוף שלי עם מברשת, אני הבנתי שכן, יש הצטברות של תאים מתאים, וכאילו אם אני לא מקפידה על השגרה שלי של החומצה הגליקולית, אפילו יום אחד, יום אחרי זה יש לי פתאום כאילו טקסטורה כזה על האור. וכן הבנתי שכמה פעמים בשבוע אני רוצה בכל זאת להסיר את כל התאים המתאים האלה, אז התלבטתי אם לקנות בכמה שקלים מברשת פנים מביוטיקר או משהו כזה, שזה מה שהייתי עושה בעבר, שזה היה עובד, אבל אני כבר היום קצת יותר מודעת לטיפוח ולכמה שמברשת שהיא לא טובה מספיק, יכולה לעשות יותר נזק, יותר קמטים, יכולה לגרות את האור, וכאילו התלבטתי עם עצמי ואמרתי, אוקיי, זה משהו שאני הולכת עכשיו להשקיע בו, אז זה אומנם לא מברשת של 600 שקל, אבל זה כן מברשת של 200 שקל, ואני יכולה להגיד לכם שבינתיים אני מרוצה. קודם כל, היא עמידה במים, אז אני יכולה להשתמש בה גם במקלחת, וכאילו אני לא צריכה כזה לדאוג. ומה שמחר אותי בה, חוץ מזה שהיא עמידה במים, זה שהיא מגיעה עם שלוש מברשות, ורק אחת מהן זו מברשת פילינג. אז אני ממש משתמשת בה כל יום, אני משתמשת בה כדי להסיר איפור, ולהסיר את השאריות קרם הגנה, כי יש לה את המברשת סיליקון הזאת, שהיא מעולה. ואחרי שאני שמה, כאילו לוקחת שמן ומסירה את כל מה שהצטבר לי על הפרצוף, אז עם זה אני עושה עם הסבון פנים, וזה אשכרה מנקה את האור שלי יותר טוב ממה שהידיים שלי יכולות לעשות. אז אני מאוד מרוצה מהמברשת הזאת, ואני חושבת שזו בסוף הייתה רכישה טובה, גם מאוד נוח לקחת אותה איתי, אם אני צריכה לסופה שאצל המשפחה או מה שזה לא יהיה, אני יכולה לקחת אותה איתי בקלות, כי יש לה את הקייס הזה, כאילו, זו אחת הרכישות שהרגשתי, כשקניתי אותה, אמרתי, וואי, אני אימפולסיבית, אני זה. פתאום הרגשתי את כל המנגנונים הישנים שלי חוזרים אליי, של, אומייגאד, יש הנחה, אני חייבת לקנות את זה עכשיו, וכאילו, זה כן קצת הרגיש ככה, אבל מבחינת הכללים שהצבתי לעצמי, אז הדבר הזה זה כמו לקנות תרחיץ גרגרים. הבעיה עם תרחיץ גרגרים זה שהוא לא עושה עבודה כזאת טובה בהכרח, ואין לי כרגע תרחיץ גרגרים, חוץ מהמסכה היא שהיא מסכה טיפולית, היא לא מסכת פילינג, אז אני לא רוצה להשתמש בה כאילו כמה פעמים בשבוע, וגם כל פעם שאני משתמשת בה, אני כן רוצה לתת לה את ה-20 דקות כדי לפעול, אז אין לי את ה-20 דקות האלה כמה פעמים באמצע השבוע, וקיצר זה היה, בוודאות הייתי צריכה לקנות משהו, היה לי איזשהו צורך במשהו שאין לי, ובוודאות הייתי צריכה לקנות משהו, אז אם הייתי קונה תרחיץ גרגרים, גם אם זה היה 20 שקלים, אז כל כמה זמן הייתי צריכה להמשיך לקנות את זה. ופה זה 200 שקלים, שזה כאילו וואו, אבל זה משמש לי בכמה מטרות, וזה ממלא לי איזשהו תפקיד כן חשוב, וכאילו אולי בטווח הארוך זה כן יחסוך לי כסף על כל מיני תרחיצים למיניהם, שגם הגרגרים שם הם צריכים להיות אקולוגיים, וכאילו יש כל מיני שיקולים פה לדבר הזה, אז אני לא יודעת, אני, כאילו תגידו לי אתן מה אתן חושבות על הקנייה הזאת, אני חושבת שבסופו של דבר, אפילו שהרגשתי את המנגנון הזה של אני חייבת, אני רוצה, אני צריכה, אני רוצה להתחדש, אני, כאילו הרגשתי את זה פועל, ובכל זאת קניתי, והרגשתי לזה קצת רגשות אשמה, כאילו אולי אני עושה פה את הדבר הלא נכון, אולי, לא יודעת, אבל בסופו של דבר אני כן שמחה שיש לי את זה, ו... הנה, זה היה 200 שקלים, שאם הייתי קונה גם את כל האיפור שרציתי בעוד 400 שקלים, אז פתאום הייתי מוציאה 600 שקל, ולא רק את ה-200 האלה. לא יודעת, תגידו לי את מה אתן חושבות בתגובות, זה מעניין אותי לשמוע באמת את דעתכן. והדבר האחרון שקניתי היה המסקרה הזאת של קטריס, זה גם סיפור מעניין, המסקרה שלי של אסנס התייבשה, היא כאילו כבר ממש היה לי לא נעים להשתמש בה, הדביקה לי את הריסים לחלוטין, כאילו הייתה בלתי שמישה מבחינתי, ואז הייתי בתל אביב וראיתי סניף ענק של בי, וליבי נחמץ, ופשוט הייתי חייבת להיכנס, אפילו שלא היה לי זמן, היו לי רק כמה דקות, ונכנסתי וכאילו הסתחררתי מכל המבחר ומכמה שזה נקי ויפה וחדש, ובאמת שאם הייתי עכשיו, הנה עוד משהו לרשימה, אם
אני הייתי עכשיו בשנה רגילה, אני הייתי מוציאה שם 200 שקל עכשיו, בוודאות. על כלום, על דברים, על סתם דברים, על הפריימר הזה של קטריס, והלק הזה, והזה, וכאילו על כל מיני דברים שהיו מאוד מסמכים אותי באותו רגע, אבל הם, לא הייתי צריכה אותם. וככה יצאתי מבי, עם נזק של 10 שקלים בלבד, על מוצר שאני אשכרה צריכה. וזה מסקרה שאני כבר ניסיתי בעבר, זה מה שיש עליי עכשיו, וזו מסקרה מצוינת, אני מאוד נהנית ממנה, ואני קצת שמחה שבירושלים אין סניף טוב של בי, כי אני, זה פשוט היה סופר מפתה אותי. ויש עוד דברים שלא קניתי, והם הגיעו אליי, והם כאילו התחדשויות של החודש הזה, אבל הם היו בעצם מתנות. אז אני זכיתי בהגרלה, הגרלה של בלוג מהמם, של גלוסברי, ככה קוראים לזה, ואני אשאיר קישור בתיבת המידע, והייתה הגרלה לפני, האמת, חודשיים, משהו כזה, הגרלה לקראת הסוף שנה כזה, של מוצרים של אופרה, ואני פשוט זכיתי בהם. למארז הזה קוראים סטייקיישן, וזה מגיע עם 3 דברים שניסיתי 2 מתוכם, אז זה מגיע עם מיני היילייט בגוון פילוטוק, שזה מה שעליי עכשיו, זה מגיע עם ליקוד ליפסטיק, טרז'ר, אני חושבת, שזה בגוון מטלי כזה, ברי, אני אראה לכם, בורדו קצת מטלי, לא מאוד מטלי, אני חייבת לציין, שזה טוב, כי אני פחות בקטע, ויש פה מיני מייקאפ פיקסר, שזה ספרי קיבוע, שאני כאילו ניסיתי אותו באוויר כזה, ואני לא כל כך אוהבת את המיסט שלו, לא אוהבת את הספרי, אתן רואות, הוא מין כזה יורק, הוא לא כמו האהוב שלי, שעושה מין כזה. הדבר השני שזכיתי בו זה הפלטה הזאת. קוראים לה הפלטה הזאת Toasted Cashmere. תודה על הקופסה, ביי. יש לה מראה נחמדה, ויש לה סומק, היילייט וברונזר. ההיילייט זה רודאו דרייב, הסומק זה צ'יר, והברונזר זה ורסטייל מאט ברונזר. שם לוהט. אז אני השתמשתי בינתיים בסומק ובברונזר בהיילייט, עוד לא השתמשתי ברודאו דרייב. הוא סופר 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 פופולרי, הוא נראה מאוד זהוב, והוא נראה שהוא יהיה לי כהה. אז האמת שאין לי שום דבר כאילו אין לי דיופ לאף אחד מהדברים האלה, שזה די מדהים. ולמעשה הסומק מאוד מזכיר לי את הסומק של Hourglass בגוון, שאני מנסה להיפטר ממנו שנים. אבל אני מצד אחד לא רוצה לקנות סומק בגוון שכבר יש לי, ומצד שני זה סומק של חברה שמנסה בבעלי חיים, אז אני כאילו גם בקושי משתמשת בו. אז היום יש עליי את הברונזר ואת הסומק האלה, ואני חושבת שאני יכולה להיפטר מהסומק של Hourglass עכשיו. אז הנה משהו חיובי שקרה. ובגלל שטיפה לקח לזמן כזה לשלוח את הדברים, כמו שאמרתי, זה היה לפני איזה חודשיים, אז היא גם שלחה לי פינוקים, ואני סופר הבנתי את זה, כאילו, יש לאנשים חיים, זה סך הכל איזה מתנה, אני לא קניתי את זה, כאילו הכל בסדר, אני פשוט שמחתי לקבל את זה. אז היא גם שלחה לי את הקונטור, ערכת קונטור הזאת של קסקרה, שבשיא הכנות אני לא חושבת שאני אשתמש בה, יש לי מספיק קונטור סטיקס, יש לי מספיק ברונזר, כאילו אני לא צריכה את זה, אז אולי אני אתן את זה באיזשהו giveaway בהמשך של הערוץ שלי, אני לא יודעת, אבל, או לחברה, או לאחות, או האמת שאני לא חושבת שאני מכירה מישהי שאוהבת טיפור כמוני, אז אני לא יודעת למי לתת את זה, אבל קיצר, נראה. והיא שלחה לי גם את האודם הזה של איל מקיאז', זה, איך זה נקרא? זה נקרא רייב, זה הגוון, וזה סופר שיר ליפ קולר. זה מין, זה באמת שקוף, אבל אפשר לבנות את זה כמו שאתה רואה, זה מין סגול אפרפר כזה. אני כבר הלכתי איתו, ואני ממש מחבבת אותו. אלה הדברים החדשים שהגיעו לחיי, ויש גם כמה דברים שסיימתי. אז סיימתי את המיני הזה של המסכת שיער של המיקה, זה הנורישינג מסק, שלא עשתה לי כלום לשיער פחות או יותר, שום דבר שמרקח או כל דבר אחר יכול לעשות. אני כאילו סופר לא התרשמתי מהמוצר הזה, אני ממש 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 ניסיתי, עבדתי אקטיבית כדי לסיים אותה, והנה סיימתי, למרות שזה גודל מאוד קטן, כאילו זה 60 מיליליטר, אז כאילו גם הייתי מאוד נדיבה כל פעם שהשתמשתי בזה. קיצר, יש בזה מלא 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 סיליקונים, מוצר די מיותר, אם תשאלו אותי, היא לא נורישינג בכלל, כאילו זה פשוט עושה שיער שמרגיש מאוד כמו משי כזה, בגלל כל הסיליקון שיש בזה. אני לא יודעת כמה המחיר המלא של המוצר הגדול, כאילו המוצר המלא של זה, אבל אני בטוחה
שזה לא שווה את המחיר. אז זה משהו שסיימתי, וחוץ מזה היה לי ג'ל רחצה של הלו קיטי עם ללין, שגם סיימתי אותו. אני בטוחה שבהמשך אני גם אגיע לכזה טיפוח ועוד כל מיני דברים שלאט לאט יתחילו להיגמר לי, כי אני לא קונה דברים. אז אלה כל הדברים שקניתי ושלא קניתי, ושהתחדשתי בהם ושנגמרו לי. ואני רוצה לעשות איזשהו סיכום קטן על החודש הראשון שלי ללא קניות. היו לי כמה הצלחות וכמה נפילות, אז כאילו, הנפילות הן בעיקר רגשיות. אני לא קניתי שום דבר שאסור היה לי לקנות בתכלית האיסור. המברשת פנים הזאת היא כאילו הדבר היחיד ששנוי במחלוקת, אבל איך שאני רואה את זה, אני כן הייתי צריכה את זה ולא היה לי משהו אחר. אז יכולתי אולי לקנות משהו ב-10 שקלים, ואת זה קניתי ב-200 שקלים, אבל בפועל הייתי צריכה את הדבר הספציפי הזה, הייתי צריכה לקנות משהו שתפקד בתפקיד הזה. אז אני כן שמחה שקניתי דווקא את זה, ואני שמחה כאילו להשתמש בזה, ואני לא אקנה את זה יותר שוב, כי יש לי את זה כבר, אז זה לא איזה מוצר מתקלה שעכשיו אני שוב ושוב אקנה. הנה התהליך המחשבתי שלי. אני מרגישה שהחודש הזה היה קל, כי היה לי יום הולדת, וקיבלתי מתנות, ואני ידעתי שמגיעים לי כל מיני דברים, כמו המוצרים האלה של אופרה, שזכיתי בהם לפני איזה חודשיים, וידעתי שהם מגיעים, אז כאילו היה לי כל מיני דברים לאחז בהם, ואני מרגישה שהאתגר האמיתי עוד לפניי. אז אני לא קניתי שום דבר, לא קניתי בגדים. יש לי חברה שעשתה מכירת בגדים יד שנייה, ויש לה סטייל מהמם, ויש לה כזה את כל המידות בעולם בערך, והיא כאילו אוהבת וינטג' ויד שנייה, וכאילו אני הכי מאמינה בעולם ביד שנייה, וזה היה הכל עד 50 שקלים, ואני נורא רציתי ללכת, ואני לא הלכתי. ואני מרגישה שכאילו לא עשיתי את זה, הולך להיות יותר ויותר קשה, עד שהסוויץ' הזה במוח יקרה, כי עוד לא קרה. ואני יודעת שיקח לו כמה חודשים טובים לקרות. אז אני יכולה להגיד לכם שכשבאתי לבחור טלפון, אני התחרפנתי. אני איבדתי את זה לגמרי. אני מכירה עכשיו את כל המפרטים של כל הטלפונים שיצאו ב-2018 פחות או יותר, כי אני פשוט התאבססתי על הדבר הזה. כי זו הייתה ההתעסקות הזאת, זו הייתה ההתעסקות של איזה אני רוצה, מה אני אקנה, מה יהיה לי. כאילו, וזה ההתעסקות החולנית קצת, אז נכון, הייתי צריכה טלפון, ונכון, קניתי את הטלפון שהיה לי הכי נכון מכל הבחינות האפשריות בגלל ההתאבססות הזאת, ולא פשוט כזה, הסתכלתי ב-KSP, אמרתי, זה נראה סבבה, וקניתי. הסתכלתי על הסרטונים, ועשיתי השוואות, והשוואות מחירים, ואתה לא מבינות כאילו אפילו לאיזה מקום הגעתי במוח שלי. אני מרגישה שאני עדיין קצת משוגעת בכל הנוגע לקניות, כאילו, היו לי את הקטעים האלה, היה לי את הכניסה לבי, והיה לי את המברשת פנים, והיה לי את הפלאפון, והאמת היא שיש כמה דברים שאני צריכה לקנות, שאני קצת נמנעת מהם. אחד מהם זה ארנק, אני קניתי בדצמבר ארנק חדש, כי הקודם שלי התפגר, ואז מוג'ו, התינוק השרירי הקטן שנוחר פה לידי, מגיע לביתנו, שגם הוא היה הוצאה לא קטנה, סל אימוץ, אוכל, עניינים, הוא הגיע למחוזותינו והוא פשוט אכל לי את הארנק. לא לחלוטין, הוא עדיין קצת שמיש, אבל הוא קרוע לחלוטין ואני אצטרך מתישהו ארנק, אבל אני קצת נמנעת מזה, כי לא בא לי להוציא את הכסף הזה, כאילו לא בא לי להמשיך במעגל הזה. וקיבלתי שני גיפט קארדים ליום הולדת, אחד לסופר פארם, אני אפילו לא יודעת כמה כסף יש עליו, כי אני לא העזתי להיכנס לסופר פארם ולבדוק, אבל אחד לסופר פארם, ואחד לסטורי, ואני, כאילו, וזה בגדים, וזה איפור, אבל אני יודעת שזה עונג רגעי, ואני יודעת שאני לא רוצה להכניס עוד דברים, אני רוצה לסיים דברים, אני רוצה להתמקד, ואני רוצה לא להיות כזאת מטורפת. אני סך הכל מאוד גאה בעצמי, יש לי פה, אני גרה במרכז העיר בירושלים, וכל יום אני עוברת ליד מלא חנויות, ופעם פשוט הייתי נכנסת כמעט כל יום לתמנון, לסופר פארם, הייתי כזה עושה סיבוב, יש לי טופ 10, יש לי הודיז, יש לי זה, יש לי, כאילו, אני יכולה פשוט לעשות שופינג כל יום, בלי, כאילו רק בדרך הביתה מעבודה. אז זה דורש הסתגלות, הדבר הזה. זה דורש ממני לא להיכנס לחנויות, זה דורש ממני להסתכל ישר, ולא, גם אם עבר עליי יום סופר מלחיץ בעבודה, אני לא יכולה להתנחם בזה יותר, זה פשוט לא משהו שאני יכולה להתנחם בו. ואני אכלתי כל כך הרבה סוכר, שעכשיו אני אשכרה מנסה קצת להימנע מסוכר לחלוטין, כי אני כאילו איבדתי את זה בתחומים אחרים. אז כאילו זה קצת מבולגן כל המחשבות שלי, אבל כן, בקיצור, ספרו לי בתגובות איך הולך לכן, אם אתן עושות את זה, מה אתן חושבות על כל מה שדיברתי עליו עד עכשיו. ואני מזמינה אתכן, אם אתן מעניין אתכן הקונספט הזה, אם משהו ממה שאמרתי קצת מזכיר לכן את עצמכן, בואו תעשו איתי את פברואר ללא קניות. אז
אני מזמינה אתכן להצטרף אליי לחודש אחד, ותראו איך זה משפיע עליכן, ומה המחשבות שלכן, מה התובנות שאתן מגיעות לגבי זה. אז, ואם לא, זה גם בסדר, זה לא לכל אחת, לא כל אחת צריכה, לא כל אחת רוצה, הכל בסדר. אז, תודה רבה שצפיתן, אני מצטערת שזה היה סרטון כזה ארוך ומבולגן, אבל אם נהנתן, תעשו לו לייק, זה מאוד עוזר לי, ואם עוד לא עשיתן את זה, אז אני אשמח אם תרשמו לערוץ שלי עכשיו, זו הזדמנות מעולה לעשות את זה. אז, תודה רבה שצפיתן, ונתראה בסרטון הבא.